ההכנות לערב הסתיימו, את פני הקהל יקבלו שני הכלבים המארחים, פינצ'י וצוק. למי שהתחשק במיטת השיזוף שלהשתזף לאורו של הירח, וכל השאר יתפרסו להם בגינה. מי שימצא, יהיה לו סמיכה. באמת זה רעיון לשים גם סמיכה, יוכל לשכב. על האש עוד לא הגיע זמן, פעם בחודש יש על האש, אל תשכחו. החיבור בין המחשב לטלוויזיה מסודר. אפשר יהיה לראות את המצגת גם בבית ב-LCD וגם במחשב בחוץ, ופה זה יהיה השולחן שבו יניחו כולם את הפרודוקטים שלהם, ושיביאו כמה שיותר כדי שישאר למשפחות מצוקה. הנה התמי 4 מחכה, ויש גם ויטמינצ'יק, יש הרבה במבות, וכל השאר, הכל היה נהדר. בפעם הראשונה הגיעו אמנם רק 20 אנשים, היום אני מתאר לי שיהיו יותר, וגם יש במקרר מכל טוב. מחכה לכם. ונעשה גם צילומים, נעשה רעיון טלוויזיוני, מי שירצה להתראיין לטלוויזיה של ערוץ הטלוויזיה של תנועת כמוך. ועכשיו אתם שומעים את מרסדס סוסה האהובה עליי. יאללה, בואו בהמוניכם, אנחנו נכיל את כולם. יש מגרש חנייה מאחורה בהמשך של השביל, יש 2 דונם לחנייה, לא תהיה בעיה של חנייה, ויש לי גם עוד שטח שלי שגם בו אפשר להחנות, פשוט יש שם קצת עשבים יבשים. הנה אני אראה לכם, ממש אין חשש. נחכה לנו ערב נפלא. מבחינתי אני לא סוגר את הערב עד אחרון האנשים, למרות שכתוב 8-12, זה 8-12 הגעה, אבל לסיים, אפשר לסיים גם בארוחת בוקר. ויש לי פה שכנים נפלאים, ממש מתנה, ואני כבר אתווך פה בין הרוכשים של המגרש שמאחוריי. יש מישהו שרוצה את השני חצי דונם, ואז יהיה לי גם שכנים טובים מהצד הזה, ויש לי את הדו שלי גם שכנים נפלאים, ובצד השני יש שטח ציבורי פתוח. מאחורי הברושים יש 8 דונם שמיועדים לפארק אקולוגי. ממש פינת חמד פה. זה גן עדן, גן עדן. ואם מסתכלים לכיוון ההוא, יש את המנחת של עין ורד, ששם ג'ינג'י אחראי על המנחת. יש שם טרקטורוני תעופה, מטוסים קלים. אפשר לעשות פה חיים. יש הנחה לחברי תנועת כמוך אצל ג'ינג'י. יש לו את השקשוקה והמלאווח שאני אכלתי הכי טובים בארץ.